טוב, בשאלה הזאת שואלים אותנו, מהו כוח החיכוך שגורם לגלגול הכדור? אז בואו נתחיל מתרשים כוחות. מצד אחד אנחנו יודעים ש-MG פועל כלפי מטה, ואם נפרק אותו לכוחות, לכיוונים שונים, נראה שפה יש לנו MG סינוס תטא, ובכיוון הזה יש לנו MG קוסינוס תטא. יש גם את כוח הנורמל שפועל כמובן, ו... כוח חיכוך שהוא חיכוך סטטי. טוב, אז בואו נבנה משוואות מתרשים הכוחות. בציר Y אנחנו רואים ש-N שווה ל-MG קוסינוס תטא, זו המשוואה הראשונה. בציר X אנחנו רואים ש-MG סינוס תטא פחות F סטטי שווה ל-MA. אם נסתכל על מומנט הכוח, יש לנו שתי אופציות לחשב את מומנט הכוח, או מהנקודה הזאת, או מהנקודה הזאת. עכשיו, אם נחשב מהנקודה הזאת, הרכיב הזה יתאפס של F סטטי, וזה בעצם מה שאנחנו רוצים למצוא. אז לא נחשב מפה, אלא נחשב מכאן, מהמרכז. אז מצד אחד אנחנו יודעים שטאו שווה ל-I אלפא, ואנחנו יודעים שסך הכל זה מורכב מטאו של MG, ועוד טאו של הנורמל, ועוד טאו של החיכוך הסטטי. עכשיו, בגלל שאנחנו מחשבים מהנקודה הזו, פה באמצע, אם נסתכל על טאו של MG, הוא יתאפס בגלל ש-R שווה ל-0. אז הרכיב הזה יהיה 0. אם נסתכל על טאו של N, הוא גם כן יהיה 0. למה? בגלל שהזווית בין R ו-F זה 0, ואנחנו מחשבים הרי R קרוס F, אז הסינוס של הזווית ביניהם סינוס 0 זה 0, זאת אומרת שגם הרכיב הזה מתאפס. בנוגע לטאו של החיכוך הסטטי, זה יהיה שווה ל-R קרוס F, F סטטי, והזווית ביניהם זה 90, שסינוס 90 זה 1. סבבה, אז כל הדבר הזה פשוט, I אלפא שווה ל-R, 0. ובגלל שאומרים לנו שזה גלגול ללא החלקה, גלגול טהור, אנחנו יודעים ש-A סנטר מס שווה ל-Alpha כפול R. סבבה, אז אלה 4 המשוואות שיש לנו. עכשיו נראה מה אפשר להסיק מהן. טוב, אז במשוואה 3 אני רוצה בעצם למצוא את F סטטי, אז אני אחפש את אלפא. אז במשוואה 4 אני יכולה למצוא את אלפא, אני אבודד את אלפא ממשוואה 4, ואז אני אציב במשוואה 3. אז לפי 4, אלפא שווה ל-A סנטר מס חלקי R, ואת זה נציב עכשיו במשוואה 3. אז I אמרו לנו, הוא נתון, I שווה 2/5 M4 ריבוע, אז נציב את זה. 2/5 M4 ריבוע כפול אלפא, שאלפא זה A סנטר מס חלקי R, זה שווה ל-R כפול F סטטי. נעשה צמצומים. ו... 2/5 M A סנטר מס שווה ל-F סטטי. עכשיו במשוואה 2 אנחנו רואים שיש לנו פה את F סטטי, ומה שחסר לנו זה A. אז נבודד ממשוואה 3 את A, ואז נציב את זה במשוואה 2. אז נכפול ב-5 חלקי 2, ונחלק ב-M. אז יהיה לנו A סנטר מס, יהיה שווה ל-5. F סטטי חלקי 2M. יופי. זה נציב במשוואה מספר 2. אז יש לנו MG סינוס תטא מינוס F סטטי שווה ל-M כפול הדבר הזה שמצאנו הרגע, שזה 5 F סטטי חלקי 2M. עכשיו נעשה צמצום. ונעביר את F סטטי לאגף הזה, אז יש לנו MG סינוס תטא שווה ל-F סטטי
ועוד 5 חלקי 2 F סטטי. זאת אומרת MG סינוס תטא שווה סך הכל ל 7 חלקי 2 F סטטי, נכפול בשתי שביעיות, 2 MG סינוס תטא חלקי 7 שווה ל F סטטי. עכשיו נתון לנו שתטא שווה 30, נתון, ואנחנו יודעים שסינוס סינוס 30 שווה לחצי, זאת אומרת זה שווה לחצי, ואז החצי הזה והשתיים הצטמצמו, מה שישאר לנו זה mg חלקי 7, זה שווה ל-f סטטי, וזו התשובה.